אגן הירקון, מערכת מסועפת של נחלים המתנקזים לירקון ומשם לים. כ-500 קילומטרים של נחלים הזורמים בינינו, חוצים יישובים וערים, מייצרים בתי גידול לדגים וציפורים, מספקים מים לצומח ולסביבה, לטיול, לספורט, לפיקניק. טבע שזורם ממש ליד הבית שלנו. הנחלים הם עורק חיים שצריך אותנו ואנחנו אותו. הודות ל4 קהילות באגן הירקון, כבר רואים את השינוי, את החיבור ההדדי, המעורבות וההנאה מהנחל שזורם בינינו. הקהילה היא כוח מניע משמעותי, וביכולת שלה להזיז תהליכים, גם בתהליכים של שיקום, בנחל ובקהילה. אנחנו מאוד שמחים על שיתוף הפעולה הזה ועל הפרויקט ועל כוח הציבור להניע לשינוי. הקהילות פועלות ביובלי הירקון. נחל איילון קורא לך. אנשים מגיעים לפה והם פשוט לא מאמינים. הם רואים בעלי חיים וצמחים. החזון שלנו הוא שהנחל יהפוך לחלק יומיומי במסורת בילוי הפנאי של תושבים באור יהודה. שמים יזרמו כל השנה, חלק יהיו מימי גשמים, חלק יהיו מימי מחזור. בראש העין התושבים מגלים יש להם אוצר ליד הבית. נחל רבה הוא גם מסדרון אקולוגי לבעלי החיים. כאן הטבע חוגג. אני רואה פה ספסלים, שילוט, הרבה אנשים שבאים פה ומטיילים. המידה הזו בטבע מקסים ממש. זה ממש לשמור על הטבע ליד הבית. נחל וקהילה נפגשים גם בשפירים. ברגע שהתחילו כל העבודות של השיקום של הנחלים, אז פתאום זה צוואר כזה, זה פתאום נהיה חצר קדמית. פתאום מסתכלים עליה, פתאום יש איזושהי מודעות למה יש כאן בסביבה. הוצאנו פה סיורי ליקוט, שיש פה דברים שאפשר לאכול. השינוי הוא במודעות ובחיבור לנחל. על גדת הנחל הוד והדר. כאן הטבע חוגג. ציפורים, עצים, פרחים, שרקרקים, חיים שלמים ומפעימים. אנשים יוצאים ולפעמים בכלל לא מגיעים לפארק האקולוגי, כי כל כך נחמד להם פה, שהם נשארים פה מתחת לאיזה עץ, מקשיבים לציוט הציפורים. ופעם בשנה זאת כבר מסורת. יש לנו קרנבל בנחל. קרנבל בנחל בעצם מסכם תוכנית של 2 פעילות של קהילות שיזמו והקימו בשיתוף פעולה רשות ניקוז ונחלים ירקון והחברה להגנת הטבע. אנחנו מוכרחים את הנחל. הוא צריך אותנו, ואנחנו אותו.